קטן מכתב עם בול, אולי הוא מאבי, אולי מתל אביב, אולי האח כתב לי כך מן הטיול. הדואר ממהר וטס מן החצר, לכל מקום יבוא יום יום שלום שלום. הדואר ממהר וטס מן החצר, שלום שלום. הדואר בא היום באוטו האדום, אלי נתן מכתב קטן מכתב עם בול, אולי הוא מאביב, אולי מתל אביב, אולי האח כתב לי כך מן הטיול. הדואר ממהר וטס מן החצר, לכל מקום יבוא יום יום שלום שלום. הדואר ממהר וטס מן החצר, שלום שלום שלום. אנחנו עוד לא אכלנו שום דבר, ושום דבר עוד לא שתינו. אם אין שמפן ואין קוויאר, תנו לנו לחם וזיתים. נו! אמר מי שאמר וטעמיו היו איתו, תדעו לכם שהצבא צועד על קיבתו. ידוע שאנחנו מוכנים לכל פקודה, אבל זה התנאי שלנו, לא לפני הסעודה. אנחנו עוד לא אכלנו שום דבר, ושום דבר עוד לא שתינו. אם אין שמפן ואין קוויאר, תנו לנו לחם וזיתים. נו! אתמול היה אצלנו המרצה מן המכון, והוא דיבר הרבה על כלכלה וביטחון. וכששאל אותנו אם יש לנו שאלות, הפלוגה כולה הסבירה לו בארבעת קולות. אנחנו עוד לא אכלנו שום דבר, ושום דבר עוד לא שתינו. אם אין שמפן ואין קוויאר, תנו לנו לחם וזיתים. נו! פגשתי את אילנה על ספסל שבשדרה, החלטתי להשיג אותה בדרך הקצרה. שוחחנו עד חצות הליל על ה וגם על דה, אבל זה מה ששמעתי כשביקשתי את ידה. אנחנו עוד לא אכלנו שום דבר, ושום דבר עוד לא שתינו. אם אין שמפן ואין קוויאר, תנו לנו לחם וזיתים. נו! שהיה פה הנשיא מחבל וולטה העליון, עמדה תזמורת צהל לנגן את ההמנון. 5 שעות המתינו, החמסין היה נורא, וכשהוא סוף סוף הגיע הם קיבלוהו בשירה. כשדליה ועמליה החליטו שוב לרזות, אז הן השיגו תוך שבוע טליה כזאת. אך בשבת מצאו אותה נמרה של הכתף, ולפני שהתערבו הן עוד הספיקו לצפצף. אנחנו עוד לא אכלנו שום דבר, ושום דבר עוד לא שתינו. אם אין שמפן ואין קוויאר, תנו לנו לחם וזיתים. נו! אנחנו את הגבול הזה נזיז בלי בעיות, נעלה על ההרים וגם נרד בגאיות. נפריח את השממה וניישב את המשלט. רק תרשו לנו לפני כן הערה קטנה אחת, אנחנו עוד לא אכלנו שום דבר, ושום דבר עוד לא שתינו. אם אין שמפן ואין קוויאר, תנו לנו לחם